מתאם עכבר לקסדה, הוראות הרכבה והתאמה. נפעל בשלושה שלבים. נתאים את המתאם לעכבר, נחבר את המתאם לקסדה, נחבר את העכבר ונתאים לעיניים. בכל שלבי העבודה נעבוד עם ברגים, נשחרר אותם מעט ונהדק חזרה. כאשר נרצה לשחרר, נסובב נגד כיוון השעון, וכאשר נרצה להדק, עם כיוון השעון. בכל שלבי העבודה נעבוד עם מברג פיליפס בלבד, ראש בצורת פלוס. למתאם, גוף מתכתי ורצועות בד. העכבר מתחבר למתאם באמצעות מחבר פלסטיק, במרכזו לשונית מתכת. מכיוון שיש עכברים שמעט שונים אחד מהשני, יש לכוון את מיקום הלשונית כך שיתאים מיטבית לעכבר שלכם. בעכבר, ידית קפיצית עליה נלחץ בכל התקנה. נחבר את העכבר ונבדוק האם העכבר רוקד בתוך המחבר, וגם האם הלשונית הקפיצית עלתה חזרה. ישנם מצבים בהם העכבר לא ייתפס כלל בתוך המחבר. הידית הקפיצית לא תעלה חזרה. שימו לב, אם העכבר רוקד, קחו את הלשונית אחורה, להרחיק מהעכבר. אם העכבר לא מצליח להיכנס והידית הקפיצית לא קופצת חזרה, קחו את הלשונית קדימה, אל העכבר. אם העכבר רוקד, נפרק אותו ונזיז את הלשונית למקום הנכון. נוכל להגיע לבורג שמזיז את הלשונית רק דרך אחור. אז נפתח את שני הברגים שתופסים את מחבר הפלסטיק, סיבוב אחד ולא יותר. ניקח את המסילה אחורה ונראה מתי בדיוק הבורג נמצא מעל החור. נעביר את המברג דרך החור ונראה שיש לנו אחיזה טובה. נהדק את שני הברגים על מנת למנוע תנועה של מחבר הפלסטיק. נפתח את הבורג המחזיק את הלשונית, סיבוב אחד ולא יותר. נראה שאנחנו מצליחים להזיז את הלשונית קדימה ואחורה. נדחוף את הלשונית מעט אחורה. ביד אחת נחזיק את הלשונית ובשנייה נהדק את הבורג. נחבר את העכבר ונראה מה המצב. אנו רואים שהעכבר יציב ולא רוקד בתוך התושבת שלו. זה מצב מצוין. עכשיו נטפל במקרה השני. העכבר לא נכנס והידית הקפיצית לא עולה חזרה. מצב זה יכול לקרות גם בקבלת המוצר, אך גם כחלק מתהליך הכיוון. גם הפעם נשחרר מעט את הבורג. נכוון באצבע אחת את המיקום המדויק בו אנו רוצים את הלשונית. ביד השנייה נהדק את הבורג ונעשה בדיקה חוזרת. הפעם העכבר נתפס, אך כמו קודם הוא משוחרר ורוקד בתוך התושבת שלו. נצטרך לחזור על פעולה זו מספר פעמים על מנת להגיע לכיוון מדויק. מדובר בתהליך חד פעמי. כדאי להשקיע כמה דקות ולהביא את הלשונית בדיוק למקום הנכון עבור העכבר שלכם, כך שהוא יקליק היטב ולא ירקוד. לאחר התאמת הלשונית, ננתק את העכבר ונחזור אליו אחר כך. שלב 2. חיבור המתאם לקסדה. נחבר את הגוף המתכתי למרכז החלק הקדמי של הקסדה, בדיוק במרכז המצח בעזרת הצמדה של שני התופסנים התחתונים. נדחוף חזק עד שנצמיד לגמרי. נסובב את הקסדה ונכוון את הרצועות. נמקם את פלטת המתכת המחברת את הרצועות בקודקוד, במרכז החלק העליון של הקסדה. נשחרר את שני הסקוטשים של הרצועות האחוריות, עד למצב רפוי. נצמיד את התופסנים האחוריים לשולי הקסדה, ונמתח את שתי הרצועות עד שיהיו באורך זה. שני הסקוטשים באותו מקום. אם צריך, נשחרר את הרצועה הקדמית ונמשיך לנסות. נשחרר גם את הסקוטשים ואת התופסנים האחוריים, ונהדק שוב, עד שהרצועות יהיו שוות. נוודא כי פלטת המתכת בקודקוד, והמתאם עדיין במרכז המצח, ונהדק היטב את הרצועה הקדמית. עכשיו, כשהלשונית במקום הנכון, המתאם מחובר היטב לקסדה, נעבור לשלב האחרון. נרכיב את העכבר על הקסדה, ונקרא לחבר שיבוא לעזור לנו. התאמה לעיניים. גם כאן, בשלושה שלבים. גובה, מרחק וזווית. נשנה את הגובה. נשחרר את שני הברגים האלה בלבד, לא ניגע בבורג האמצעי, הוא משוחרר מעט בכוונה. נזיז את העכבר מעלה ומטה. החייל המודד יעזור לכוון מנקודת המבט שלו, ואז נהדק את הברגים ונעבור לכיוון הבא.
נשנה את המרחק מהעיניים. הפעם נשחרר את שני הברגים האלה, התופסים את מחבר הפלסטיק התחתון. נרחיק או נקרב את העכבר, ונהדק את הברגים חזרה גם כאן. נשנה את הזווית. נשחרר מעט את שני הברגים הקטנים בשני צידי הגוף המתכתי. שימו לב לא לשחרר את שני הברגים הגדולים. נכוון את העכבר בקו אחד עם העיניים ונהדק. לאחר השלמת הכוונון הגס, נרצה לכוון את הצירים כוונון עדין יותר. ניתן ואף מומלץ לעשות זאת עד שהעכבר יהיה במיקום המושלם ביחס לעיניים שלכם. גם את הכוונון הזה צריך לבצע פעם אחת בלבד, ולכן מומלץ להשקיע את הדקות הנדרשות. לאחר ההתאמה לעיניים, נעלה את העכבר למצבו העליון. ננער את הראש קדימה ונוודא שהעכבר לא מחליק מטה מעצמו. במידה וכן, נהדק את שני הברגים הגדולים משני צידי הגוף המתכתי ונבדוק שוב. נוודא כי כן מתאפשרת הורדה למצב תחתון עם כוח סביר. שימו לב לא לגעת ולא לשנות דבר מלבד הברגים בסרטון זה. 2 לגובה, 2 למרחק מהעיניים ו2 לזווית, ו2 ברגים להידוק צירה הרמה. לכל שאלה ובעיה, התקשרו אלינו, לחמ"ל הטכנולוגי. והכי חשוב, שמרו על עצמכם.